איך מעלים סרטון ליוטיוב? שלום. קודים לסנדרס. אני מתחיל בסילון. ת קוף בית עין שינשין. והנה רואים סילון. הנה עוד פעם. ת קוף בית עין שינשין. ועכשיו אני מראה לכם איך עושים מכוניות עפות. רש, נון, סופית, פי, שין, זין, יוד, שין. וזה מכוניות עפות. נוטרון זה בית, שם בהם סופית, סמך קוף קטנה ועין ווו.